אבל תקשיב טוב, אני קוף עם עקרונות. אני הבטחתי לעזרא ועזית שאני אביא אותן לבית חדש, ותדע לך שהן עיזות מאוד מאוד רגישות שחבל על הזמן. אז להכין לך מנה גדולה של גלידה? אברום, אני חולה עליך, אתה נשמה גדולה. רק אני עושה איזה משהו קטן ואז, בסדר? בסדר, עם פטפוטים. יד. משפחת לזר, משפחת לזר, שמעוני, בנימינו, משפחת לזר. עכשיו גלידה. וניל, שוקו ובננה, ואל תשכח סירופ שוקולד למעלה עם פצפוצים, כמו שאני אוהב. קיבלתי מייל משושנה. באמת? כן. אם זה בקשר לעצומה נגד פועלי הזבל שעושים רעש, אני רוצה לשמוע. זה בקשר לקופיקו. תקשיבי, לכל חבריי, נכון שתמיד רציתם שלכם או לחברים שלכם יהיה קוף חמוד שיודע לדבר ועושה מעשי קונדס? מה? מדובר בקוף מקסים שעוזר בבית וטוב עם הילדים, והוא בא עם בונוס 2 עיזים חמודות. מה? אז מי שמעוניין לאמץ את הקוף ואת 2 העיזים מוזמן להגיע אלינו ערב בין 6 ל-8, כל הקודם זוכה. רק שנוגה לא תדע על זה. על מה? כלום, סתם שקיבלנו משושנה. מה, נוגה? קופיקו מחפש משפחה אחרת? זה עדיין לא אומר כלום, נוגה. אני לא רוצה שקופיקו ילך. תגידו לו שיחזור. אבל זה לא כל כך פשוט, נוגה. אם אתם לא תעשו את זה, אז אני, אורנה ויורם נעשה את זה. מה? מה? לאן זה? אנחנו רוצים לדבר עם קופיקו, שושנה. אוי, מה אתם אומרים? יואי, זה מרגש, ואני רוצה לדבר עם ברד פיט. אז מה, אז אני מדברת עם ברד פיט? לא. אוי, אז אם אני לא מדברת עם ברד פיט, למה שאתם תדברו עם קופיקו? כי הוא חבר שלנו. מרגש. היה חבר שלכם. עכשיו הוא יוצא לדרך חדשה, אל עתיד טוב יותר. שלום. אנחנו רוצים לראות את קופיקו עכשיו. שושנה, אנחנו רוצים לראות את קופיקו. שושנה! מי זה היה? נוגה? מה פתאום? סתם ילדים חמודים שבאו להתרים, לצופים. חשבתי שזאת נוגה. אוף, אני כל כך מתגעגע. בוא תן לי לסדר אותך קצת, תסדר את העניבה, שלא תראה כמו קוף פרא אדם, כן? רגע, מה עם עזית ופזית? נתת להם לאכול? הן לא מפסיקות לאכול, כל היום הן רק אוכלות. מה, אני לא דואגת להם? תסתכל עליי. תעשה לי טובה, תתנהג כמו בן אדם. קצת. הכי קרוב שאתה יכול. זה מתחיל, אני לא מאמינה. בלי שטויות, קופיקו, אנחנו מתקתקים את העניין, מוצאים לך משפחה, טוב? בסדר. תתנהג יפה. טוב. שלום! בואו תיכנסו למשפחת מזור לפי התמונות, בבקשה. תכירו. קופיקו, משפחת מזור, קופיקו. אהלן, וסהלן, חמסה עליכום, יא סלאם. חמוד. איזה כיף, יהיה לנו קוף בבית. כן, ונוכל להשתולל ולעשות שיגועים. בקשר לשיגועים... יש לי רעיון. לאן אתה הולך, קוף? קופיקו? הוא אוהב להיות במטבח, פשוט לפעמים, זה כן. קבלו שיגוע, הפיתוח החדש של חיל האוויר, צלחת מעופפת, ללא סלט יוצאת לדרך, 3, 4, צא! הנה עוד אחת יוצאת, 3, 4, תעשה לי טובה, לא בסרוויסים, אני אמרתי לך, לא! איזה חלגה! קוף, תרחם עליי! שימו לב, לא, קוף, לא, רק לא את הכוסות האלה, לא, לא, רק לא הפסטה. לא, היא עוד לא מוכנה, זה יכאיב להם, בוא נראה מי עכשיו תופס, אוי, לשמור, לא יוצא. די, הוא לא מקשיב לי. אבל שושנה, אמרת שהם אוהבים קופים שובבים. תגיד לי, איך אתה רוצה למצוא משפחה אם אתה מתנהג ככה? אז אולי בכל זאת תחזור ללזרים, אני מאוד מתגעגע. אתה תתנהג יפה או שאני הופכת אותך לשטיח, הבנת? אוי, מי עכשיו? וואו, איזה יופי, תיכנסו! שלום! ברוכים הבאים, אחד להירגע שם, כן?
יש למה לחכות. קדימה, בוא תסתובב. פיקו, די! תגיד לי, מה אתה עושה להם? אתה קושר אותם? לא ישר. משוגע הקוף הזה. תעזוב את השיער שלהם. אולי נעשה לכם קצת פן בשיער. גדי, תתרחו מפה. תראי מה שהוא עושה! קופיקו, אל תקרא מהם את הבגדים, אני אולי אומרת נגזול לך, לכם די קצת כבר. הבגדים. לא, אל תקחו, נו, מה נפלא? קופיקו, די, כמה צבע אתה שם אבל עליהם, זה לא למה, נורא שושנה? כבר. צבעים על אוי, הבגדים זה קופיקו. מאוד יפה. הנה, זה רק מביצים על הראש. לא נורמלי הקוף הזה. נוסה, השינקי פאמה מטה. די, קוף, נו. פגו, קוף, תרד השינקי מהספה. פגו. נוסה. מה אתה עושה? עכשיו, די, כיף? אני אראה לך מה זה כיף. עוד רגע אני מתקשרת לפסיכיאטר של גן החיות והוא מביא לך כדורים. מה? למה אתה עושה את זה, קופיקו? מה, אתה לא רוצה לעזוב את אלעזרים? בטח שאני רוצה. בטח שאני לא רוצה. אני רוצה, אני לא רוצה. אני רוצה, אני לא רוצה. בטח שאני רוצה, אני לא רוצה. אני רוצה, אני לא רוצה. אני רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה. מה נראה לך? אם הם נבהלו מצלחת מעופפת, אז איך את חושבת הם יתמודדו עם קוף ושתי עזים, אה? הם לא יתמודדו עם זה, כי הם פשוט כבר לא כאן. הזדמנות אחרונה, אני לא מאמינה, בא עוד מישהו. אוקיי, אתה מתנהג יפה. אברום, תשמור קופיקו, בלי תעלולים. שקט. תתנהג יפה. אני לא יכולה יותר, לא יכולה לראות אותו. חיוך. סליחה, אבל קיבלנו הזמנה במייל. נכון, והחלטנו לנסות לאמץ קוף. מה אתם אומרים? קיבלתם הזמנה במייל, זה ממש לא יכול להיות, כי אני דאגתי במפורש שהזמנה לא תגיע אל... הלך עליו. אברום? יואו, אני לא מאמין. החלטתם לאמץ אותי? כן, האמת היא שקצת התגעגענו, נכון? ואז ראינו את המודעה, וחשבנו לעצמנו למה שלא נאמץ קוף חמוד. האמת, אתם נראים משפחה מאוד נחמדה. ממש לא, הם רק עושים את עצמם, הרי מחר, הדבר הראשון שאתה תעשה, הם יצעקו עליך. קופיקו, מה? היית רוצה שנאמץ אותך? כן, בטח. רגע. אבל מה עם עזרא והזית? מה באמת? אם אני לא טועה, אתם לא רציתם לאמץ אותם, נכון? זאת הסיבה שבגללה הוא חיפש למשפחה אחרת. נכון, שושנה. אבל, קופיקו, בוא תקשיב. שלומקה דיבר עם חבר שלו מהמועצה, אנחנו מצאנו בית חדש לעזרא והזית. הם הולכים לשבת בפינת ליטוף חמה ומתוקה ומקסים. ברוך השם, אני מודה לכם. וואי, תודה לכולם, גם לך, וואי. תביאו חיבוק. קדימה, תודה רבה איתך. שושנה, תודה רבה. כן, שלומקה, תודה רבה, תודה. אברהם!